הייתי אני זוכל מכאן, אני רואה אותך פה, אני אבוא אותך פה. בסדר, יאללה, להתראות. הוא מחליק את הבטון יפה, וזה עושה את הפיניש. עם המטאטה. Hey Mundo, you start to do this one because it's seca. זה הפועל הכי חביב שלי שעומד ואומר לכולם מה לעשות ולא עושה כלום, אבל רק מזיע. מזיע מלהגיד מה לעשות. הוא שם עם החוצה הכתומה, מי שרואה אותו. אני לא מאמין, הוא עובד. Necesita finito más bueno. Que este caja necesita finito más bueno. Tiene mucho aire afuera. Okay. Richie, entra acá adentro y finish here. ככה צריך לשים, אחרי שזה טיפה מתייבש אתה שם פלאוט כזה, אפילו פלאוט קצת יותר גדול ש... ואז המשקל מתחלק לכל הכיוונים ואז זה לא שוקע, הוא שם פלאוט קטן ולעשות פיניש. זה מוכן עם המטאטה לפסים. Necesitamos que vaya afinando y uno acabando de una vez, porque si no, tú vas acabando de una vez todo ahí, para yo voy haciendo ya de una vez, para que no te lo vas a sacar.